ברוכים הבאים לעוד חרוז בשרשרת בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555 מבית היוצר של יעל מילו. תודה יעל על האירוח, תודה רחל על הטכנאות. היום אנחנו בשרשרת 555 סרנדיפיטי שהקימה דוקטור טילמן, שבה מספרים על אירוע אקראי ומשמעותי בחיינו שהשפיע עלינו ועל אנשים אחרים. בקיצור, מקרה סרנדיפיטי. נתבונן במקריות הזו בעיניים של פילוסופיית יקום מקביל של תמרה טילמן, שמלמדת איך סרנדיפיטי איננה מקרית. ואם תשתמשי במתכון שהיא יצרה לסרנדיפיטי, תוכלי להרחיב את הפוטנציאל שלך ויותר מזה. אני שמחה היום לארח את מיכל אברמוביץ' בשרשרת סרנדיפיטי בערוץ הפודקאסטים, ומיכל היא אשת מדיה ואשת וולנס. מיכל בכלל היא אישה של גם וגם, ויהיה מרתק לשמוע אותך. בואי מיכל, תספרי לנו על עצמך. וואי, רונית, קודם כל אני ממש שמחה להיות פה באמת, ומודה על ההזדמנות לך, ליעל, לרחל וכמובן לתמרה, שנפגשנו באקסלרטור שלה למעשה. ושם נכון. התוודעתי גם לעשייה שלך של סלי ביטחון, וכל מה שאת עושה סביב זה. אני ממש אשמח לדבר על זה אחר כך, כי זה מתכתב עם העשייה שלי. אז אני באמת שמחה להיות פה ובאנרגיה גבוהה, ואני עדיין אחרי כמעט 20 שנים ככותבת תוכן שיווקי, להציג אותי כאשת וולנס, אני כזה, אוקיי, רגע, אשת וולנס, אבל כן, אני נכנסת לתחום הוולנס, אני לומדת בימים אלו להיות מדריכת כושר, פה בבוסטון, ממש אנחנו מדברות כמה שעות לפני שאני נוסעת לעבור את ההכשרה שלי בהחייאה. וואו, בהצלחה. תודה. אז באמת עשיתי חתיכת מסע מלחיות מאחורי המסך ולכתוב תוכן כל היום למותגים מובילים בארץ ובעולם, ולהרצות גם על כתיבת תוכן שיווקי באוניברסיטה הפתוחה ובאוניברסיטת חיפה, ובאיזשהו מקום התחשק לי לא רק להיות מול המחשב, אלא לעשות עשייה פיזית ולהפוך את הכושר לחלק יותר משמעותי בחיים שלי, וככה הגעתי לעולמות האלה. וכרגע אגב אנחנו אצלך בוקר, ואנחנו גם בלייב, אני מניחה שרוב העוקבים מישראל, אני בבוסטון, אצלכם לא בוקר, אצלכם 6 בערב, נכון? 6 בערב, כן. 6 בערב, אז אצלנו עכשיו עוד בוקר, וכן, בוסטון, אנחנו הגענו לבוסטון, מסע שהיה חלום של בעלי במשך הרבה שנים, הגענו לכאן, וכשאני הגעתי לכאן, נספר ככה בכללי, לא הכרתי אף אחד בגדול, התחלתי לחפש באינטרנט ולראות ולעקוב, אבל עוד לא היו לי פה חברות שאני ממש ככה מכירה לאורך שנים ובקשר איתן. ואחד הדברים המעניינים שקרו לי, זה שאני עשיתי 2 דברים כאמור, נרשמתי לקורס מאמני כושר, כי רציתי להפוך את הכושר ליותר משמעותי בחיים שלי. הדבר השני שעשיתי, יש קבוצה מקומית שנקראת הבוסטוניות, ואני כתבתי שם פוסט שאני מציגה את עצמי, ואומרת, מי שרוצה להיפגש איתי ולכתוב יחד איתי תוכן, מוזמנת. אחת מהאנשים שהגיבו לי לפוסט הזה הייתה דוקטור תמרה טילמן. וואו. סליחה? אמרתי וואו. וואו, ואני עקבתי אחרי התוכן שלה במשך הרבה זמן, והייתי מנויה, אני עדיין מנויה לניוזלטר שלה, ואני אגיד, איך את יוצאת מהניוזלטר למציאות, ואנחנו נפגשות בבית קפה ומדברות, ואני ככה כותבת את מה שהיא אומרת לי, לא שהיא צריכה עזרה בנושא התוכן, אבל היה מרגש כל כך לפגוש אותה ולהתוודע על הדברים, והצלחתי להיכנס לאקסלרטור שלה ממש יום לפני, פגשתי אותה יום לפני שהאקסלרטור התחיל, ואז איכשהו ככה השתלבתי גם בו, אפשר גם לדבר עליו עוד אחר כך. וואו, ששם גם נפגשנו, באקסלרטור שם את ואני נפגשנו, ונשמע שאת נכון. עשית פעולה, נשמעת לי לפחות מאוד אמיצה, גם לצאת לרילוקיישן, אבל גם את כל הפעולות שאת תיארת, ותמרה באמת מדברת על 3 מרכיבים בסיסיים, חוץ מעוד מרכיבים אחרים, אבל 3 מרכיבים בסיסיים שיש בתוך המתכון הזה לסרנדיפיטי, שאחד מהם זה פעולה, וזה בעצם מה שאת עשית, מה שאת תיארת שעשית. נכון? אני לא מסוגלת לעשות אחרת, אני לא מסוגלת לא לעשות ולהישאר אולי נראה פה משהו, יאללה נעשה, נצא החוצה לעולם ולא נשאר יותר מדי בחשיבה. לא שאני לא עוסקת בחשיבת יתר, נראה לי כולנו באיזשהו מקום גם בזה, אבל לגמרי היה נשמע פה שאת מקום לפעולה. מקצרת את הזמן של החשיבת יתר
ככה קופצת למים, אז תוכלי לתאר בהרחבה קצת מה היה שם בעקבות הפעולות שעשית? וואו, וואו. כן, בטח. אז כלומר, היו פה כמה דברים, אוקיי? קודם כל, אני אימא, יש לי 2 ילדים. לא עשיתי את זה בהצגה עצמית, רוב הנשים מציגות קודם כל שהן אימא לזה וזה. אני, אחרי שנים כעצמאית, אני כבר רגילה קודם כל להציג את עצמי כבעלת עסק וכבן אדם בפני עצמו, אבל תכלס לפני הכל אני אימא, וזה גם מה שעומד מאחורי הרילוקיישן. רציתי לספק לילדים עוד חוויות, לפתוח להם עוד צוהר לעולם, וזה מה שעומד מאחוריו. אז ברמת הפעולות שעשיתי, היו פה כמה סוגי פעולות שנעשו כדי לצאת החוצה לעולם. קודם כל עבור הילדים, אני דאגתי לבחור להם שכונה שתהיה בבית ספר, שאני יודעת שיש שם עוד ישראלים, ויהיו להם חברים, והם לא ירגישו שהם הזרים היחידים שלא יודעים להשתלב. זה הדבר הראשון שעשיתי, לחפש נשים. בהתחלה, אם הייתה מישהי שלא היו לה ילדים, בגילאים של הילדים שלי, לא עניין אותי. רציתי ליצור לילדים שלי את החיבורים, כדי שבאמת יהיו להם פה חברים. אז הייתי מאוד מאוד על זה, ועשיתי את כל הפעולות כדי ליצור לילדים שלי נחיתה רכה. אין ספק, זה הדבר הראשון שעשיתי, הכי חשוב. אבל לא מספיק רק לילדים, אתם יודעים, את יודעת, ילדים מאושרים צריכים אימא מאושרת, או כדי שיהיו ילדים מאושרים, הם צריכה להיות מאושרת, וכן הלאה. אז נרשמתי לקורס מדריכי הכושר, שסיפק לי פה גם להכיר עוד אנשים מקומיים, גם ללמוד עוד על כושר, וגם פתח לי צוהר קריירה וייעוץ חדש, שהוא לא רק מול המחשב. אז זה דבר נוסף שעשיתי, וכפי שסיפרתי, ברמה חברתית ועסקית, כתבתי את הפוסט הזה של להכיר נשים. והגישה שלי היא לגמרי לעשות, ואת שואלת בעצם רונית, איך יצאתי מהחשיבה ויצאתי לעולם? אני מניחה, זה לא נעים להגיד את זה, אבל כאילו, יאללה כזה, למה את מחכה? מה את עושה? צאי החוצה לעולם, אל תשעי בתוך הדברים שלך. אני מכירה, העולם הרי כל כך, אני ככותבת, איך הפכתי לכותבת כל כך מצליחה? קצת לא נעים לי להגיד את זה, אבל תכלס אני הפכתי לכותבת מאוד מצליחה, בקטע לא הוגן. זאת אומרת, אני מכירה כותבים יותר מוכשרים ממני, שהרוויחו רבע ממני. ברמה כזאת, זה בוטה שאני אומרת את זה, נכון? אבל אני אומרת את זה בכוונה. לא, תעופי על עצמך, אם לא... כן. אז... זה המקום. תודה. אז אני אומרת, זה לא כי היו לי קשרים, לא היו לי קשרים, אני יצאתי לעצמאות מאפס, אני הייתי פונה במיילים קרים לעסקים, אולי אתם רוצים שאני אכתוב לכם תוכן שיווקי, הכי כאילו מסכנה שדופקת על הדלתות של אחרים. אבל זה בדיוק זה. אני הצלחתי, בזכות זה שעשיתי את כל הפעולות האלה, ויצאתי החוצה לעולם, בזכות זה אני הצלחתי כל כך ככותבת. זהו, לא הכישרון, אני לא כותבת גרועה, אני כותבת ממש סבבה, אבל שוב, אני לא הכי מדהימה. עכשיו בכלל בעידן של AI, איך עדיין המשיכו להיות לי לקוחות מאוד גדולים ששילמו לי מאוד יפה בעידן של AI, זה הכל התחיל בפעולות אני חושבת. אז זו התשובה שלי, יש את דוקטור עוז גוטרמן, את מכירה אותו רונית? כן. מכירה את הדברים שהוא כותב, כן. הדברים שהוא כותב, אם יצא לך יום אחד לשמוע אותו בהרצאה, הוא פשוט בן אדם מרתק, והוא מאוד מדבר על הצלחה ומיצוי פוטנציאל ואושר, והוא מדבר על מחקר, אני לא אזכור עכשיו ממתי וכמה, אבל אולי נצרף אחר כך לתיאור של הפרק קישור, אבל ממש מחקר שבדק אנשים למשך 30 שנה, מי הכי הצליח? הכי חכמים? בטח שלא. דווקא כאילו הוא מדבר על מקרים שאנשים עם ה-IQ הכי גבוה שהם אובדניים, ולא, לא הכי חכמים, לא הכי יפים, לא הכי עשירים, האנשים שעשו הכי הרבה, מי שהכי הצליח זה מי שעשה הכי הרבה. אז מבחינתי כאילו לזרוק כדורים לעולם, ברור שזה לא צריך להיות אופטימלי, זה צריך להיות ממקום של מה את רוצה להשיג. אז שווה, ברור שצריך רגע לעצור ולהבין, אוקיי, מה אני רוצה להשיג? אני רוצה להשיג לילדים שלי שקט, אני רוצה להשיג לי קריירה, עשייה, הכנסה, מתוך תנועה, לא רק מתוך הקלדה כל היום. אז ידעתי מה אני רוצה להשיג, וכמובן אני רוצה חברות, אני רוצה אנשים שאני יכולה לפגוש ככה לקפה, אפילו ספונטנית ויאללה. את זה עדיין, אגב, אני עדיין מייצרת, כן? הכל פה בתהליכי ייצור, אבל אני מרגישה שאני בדרך נכונה. זה נשמע גם מעניין מאוד, וגם אני אף פעם לא הייתי ברילוקיישן, סוג של פנטזיה שאולי אני עוד אממש פעם, אבל זה ממש נשמע שגם שיווק מעולה לרילוקיישן, שזה נשמע מאוד מאוד כיף.
אבל אני בטוחה שיש בזה גם לא מעט מורכבויות, ואם תוכלי להגיד, את תיארת כמה דברים והתייחסויות לכמה מעגלים בחיים שלך, גם לעצמך, גם לילדים, גם שבעצם זה היה ללכת גם בעקבות בעלך, אז אם תוכלי אולי בקצרה ככה להדגיש מה לדעתך ממש חשוב כשמישהי רוצה לעשות לוקיישן, וואי, כשמישהי וחושבת רוצה על לעשות כיוון רילוקיישן, זה כזה. מצחיק שזה, כל כך הרבה אנשים אומרים לי שזה חלום, פנטזיה שלהם, זה לא היה פנטזיה שלי. אני 40 שנה גרתי בחיפה, אם זה היה תלוי בי, עד יום מותי הייתי גרה בחיפה, והייתי גם שכירה, בלי, לא ניכנס לזה, אם זה היה תלוי בי הייתי נשארת בדיוק באותו מקום, וזה לא החלום שלי, אבל כשהבנתי שיאללה, עוד מעט הילדים גדולים מדי, זה הזמן לעשות את זה ולצאת לדרך, אמרתי אוקיי, אז איך עושים את זה בצורה טובה? ופה באמת אני אענה לך על השאלה. אני חושבת שקודם כל לייצב את הבית, אין ספק בזה, ומבחינתי למצוא את המקום הנכון, שיהיו להם חברים, זו הייתה הבחירה הכי חשובה והכי חכמה, אז זה דבר אחד של לייצב את הבית. היה לי גם מזל, אני כל פעם הייתי אומרת לבעלי, אם היו ילדים יותר קטנים, או אם היה לנו עוד חיית מחמד, אני לא הייתי עומדת בזה אישית כנראה. אבל שוב, אני באמת בן אדם שלא עזב את חיפה במשך 40 שנה, אז יכולתי להכיל את זה עם הילדים. אז קודם כל לייצב את הבית, לדאוג שלילדים יהיה טוב, שיהיה להם מסגרת, שתהיה תמיכה, אם צריך הדרכת הורים, כל מיני דברים כאלה, אני בעד. דבר שני, לייצב את עצמך גופנית, שאני מכירה פה, עכשיו, אני מצד אחד מקטינה את עצמי, ואני אומרת, ילדים שלי גדולים, זה לא, כלומר 9 ו-11, זה לא כזה חוכמה שמצאתי זמן לכושר. אבל אני אגיד לך כזה דבר, יש פה תמיד אפשר נשים, למצוא תירוץ מעולה לא לעשות כושר, אז אם מצאת בדיוק, סיבה ללכת, זה כבר מדהים. בדיוק, אז מבחינתי הפעילות הגופנית, זה מוכח מחקרית, אני לא רוצה לחפור בזה יותר מדי, אבל זה טוב לבריאות הנפשית שלנו, להרגשה, להשתלבות, לבריאות קדימה, ללהתמודד עם דברים, זה מחזק את המערכת החיסונית. אגב, רילוקיישן, אחד מהכאבי ראש הבלתי נסבלים של רילוקיישן, זה המערכת הרפואית המקומית, הבירוקרטיות סביב זה, don't get me started, אבל אחד מהדרכים להגן עלייך ולעשות פעולה פרואקטיבית כדי לשמור על עצמך, זה פעילות גופנית, אז לגמרי משהו שצריך לשלב אותו בלוז ולעשות. והדבר השלישי הוא לייצב את עצמך, עכשיו עסקית, חברתית וכן הלאה, כל אחת מה שדחוף לה יותר, יש כאלה שמגיעות והן כבר שכירות בעמדה מסוימת, יש עצמאיות שצריכות לבנות את עצמן במקום חדש, ובכל זאת אנחנו רוצות להכיר אנשים אחרים. מבחינתי לפנות ולהגיד, היי, אני מומחית, לא משנה עכשיו מטפלת או מעצבת פנים או כותבת תוכן, ואת אומרת, אוקיי, זה מה שאני עשיתי, אני ממש אשמח לפגוש נשים ולהכיר אותן. לי זה היה מדהים. אני גם בינם, אני תמיד אומרת, אני נהייתי כותבת, כי אני לא יודעת, עכשיו את לא תאמין, את תצחקי על האירונית, כן? אבל אני עומדת מאחורי זה. אני נהייתי כותבת כי אני לא ידעתי לדבר עם אנשים. אני הייתי הכי ביישנית, הכי מסכנה, הכי לא יודעת לדבר ומובכת. אני גם היום, יש אירועים שאני לא יודעת לדבר עם אנשים. ולכן הגעתי לכתיבה, המון כותבים הגיעו ככה לכתיבה, כי הם לא היו טובים בלדבר עם אנשים. אז לבוא ולפגוש נשים חדשות בעיר חדשה, שאני מרגישה פה כזו מסכנה ובעמדת נחיתות, אבל אני באה עם הכובע המקצועי שלי, ואנחנו מדברות על מה שאני כן מבינה, זה פותח את השיחה כל כך בטוב וכל כך נעים, ואת נותנת ערך לצד השני. אני חושבת שזה סטינג מדהים, והרבה יותר כיף והרבה יותר מוצלח, מאשר סתם להיפגש. וכמובן, אם מישהי שומעת את זה והיא פשוט מדהימה עם אנשים, לא משנה מה יודעת לייצר small talk, אז סבבה, אז תקבעי סתם לנשים עם קפה, אבל אני לא טובה בזה. אני חושבת שקודם כל ככה גם את ואני הכרנו, ואני מאוד ממליצה לקבוע איתך לסמול טוק, כי זה נורא כיף, וגם מהשיחה שלנו אני מאוד מאוד נהניתי בשיחה שעשינו אז נכון. באקסלרטור, ואני באמת מאוד שמחה שיצא לנו להיפגש שוב גם פה. ואני חושבת שדיברת על 3 מעגלים שהם מאוד משמעותיים, דיברת על זה בעיצוב, שזה מתחבר גם ממש לסלי הביטחון לעסק שלי, לעשייה שלי, שמדברת מסייפטי נסט לסייפטי נט של הסל המגן והשומר, שיכול להפוך לרשת ביטחון אחר כך, דרך 3 מעגלים, גם כן של הפרט, של המשפחה, של החברה והסביבה. גדולים ממני כבר אמרו את זה קודם, אברהם מאסלו ואחרים, של כמה חשוב לייצר איזשהו מענה ראשוני לצרכים בסיסיים, ואני חושבת שברילוקיישן זאת דוגמה מאוד מעניינת, וגם הדוגמה שאת הבאת, של איך מייצרים יציבות כשהסביבה החדשה היא לא יציבה.
רילוקיישן זה מקום חדש, זה מקום שמערער גם את התרבות, גם את החברה, גם מנהגים, גם שפה, גם הרגלים, זה מאמת אותנו עם כל כך הרבה דברים חדשים, ולא רק אותך, גם את הילדים שלך, ואני חושבת סימנת פה בצורה מאוד מעניינת ויפה את היציבות שאת יצרת גם לילדים שלך, למשפחה, בתור התחלה, ואחר כך גם לך לעצמך, ואיך הסתכלת פתאום על העסק גם בצורה שהיא אחרת, וזה אפשר לך לצאת לעולם, למרות שנראה לי שאת ב-DNA ככה קופצת ומוכנה להעז לצאת לעולם בצורה מאוד, מאוד מזמינה. תודה. ואם דיברנו על המקומות שבהם את ייצבת, על שלושת הדברים שסימנת כטיפים משמעותיים לייצוב, אז אני אשמח אם תרחיבי קצת על הייצוב של הילדים, איך עוזרים לילדים במעבר כזה משמעותי. טוב, היה לנו מצד אחד ברכה, מצד שני כללה, אנחנו בחרנו בעצמנו לאן אנחנו רוצים לעבור, זה לא שהיו חייבים, יש משהו נורא כזה, טוב, אנחנו פה מהעבודה של בעלי, של אשתי, כולם עם הסיפורים האלה, במקרה הזה אנחנו יכולנו לבחור מה שאנחנו רוצים בארצות הברית, והתלבטנו מאוד, ואחרי הרבה שיחות והרבה בדיקות ומחשבה על זה שאנחנו רוצים מקום עם הרבה הייטק וחינוך טוב, ולא רחוק מדי מישראל כמו סיאטל, אמנם בוסטון מאוד רחוקה, אבל סיאטל אפילו עוד יותר. אז אלו היו הפרמטרים שלנו, וככה הגענו בסוף לבוסטון ועוד כמה יעדים, ומאוד דיברנו על חינוך, ודיברנו על קהילה יהודית, ישראלית פה, וככה התאהבתי בבוסטון. אז זה היה מבחינתי לייצר לילדים את הביטחון, לדעת שהם לא הילדים, אם מדברים, גדלתי בארץ, תמיד היו לי חברות מהעלייה הרוסית, שהגיעו לארץ מהעלייה הרוסית, לאורך כל החיים, אבל אני חושבת שרוב האנשים בישראל מכירים את זה, שאם היה ילד עולה אחד בכיתה, בדרך כלל בתחילת הדרך לא היו לו חברים ולא הייתה לו שפה, הוא היה מסכן והוא היה לבד ולא היו לו חברים, כי לא היה לו עם מי לדבר. ואנחנו ידענו שאנחנו בשום אופן לא רוצים את זה לילדים שלנו, ואנחנו חייבים מקום שבו יהיה לפחות עוד ילד אחד דובר עברית בכיתה, כדי שהם לא יהיו מסכנים. זה לא מסכנים, יש גם יתרונות בזה, לומדים יותר מהר אנגלית, אבל אנחנו לא רצינו את זה. אז זה מבחינתנו היה הבחירה של המקום הזה, להכיר מי שאנחנו עברנו בהתחלה לבית כזה, בניין, שמעלינו גרה עוד משפחה עם ילדים באותם גילאים, כדי שיהיה להם חברים בילט-אין. חשבתם על הכל, וואו. זה היה לי ממש, שוב, אני 40 שנה בחיפה, הייתי צריכה שיהיה נוח. הייתי צריכה לייצר בדיוק מה שאת אומרת, עם הסלי ביטחון, וליצור את זה לילדים, אוקיי, יש פה עוד ילד, אני לא פה מוזר, לבד, מסכן ומהגר. אז כן, אז זה לגמרי לייצב את הבית מהבחינה הזאת, וכמובן מטבח וזה, הנחת בלהכין פעם ראשונה שניצלים במטבח החדש, זה... בחרנו בבית מרועד בהתחלה באמת, גם, אגב, בדיוק בשביל זה. כלומר, את אומרת חושבת על הדברים הקטנים. יודעת, אני רוצה כבר, שמעתי, כשהתעניינתי בלעבור לבוסטון, שוחחתי עם כמה אנשים שגרות פה, ואחת סיפרה לי, כן, עברנו לבית שכבר היה אפילו את המזלגות ואת הכפיות במגירות. ואני כזה, אוי, אני רוצה בית כזה. אני לא רוצה להגיע ושאין לי כלום. אז זה ככה היה. וואו, הרבה מחשבה על הפרטים הקטנים. כן, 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 ממש. לא הייתי חושבת על זה אם היא לא הייתה אומרת לי. היא יצרה לי את האימג' בראש של המזלגות שכבר במגירה, אמרתי, אני לא מוותרת על זה. ידעת למה את מכוונת. ומיכל, מה זה אומר לייצב את עצמך? אוקיי. כל אחת כמובן עבורה זה אחרת. יש כאלה שבאופן טבעי פעילות גופנית ואוכלות מאוזן, אבל הן צריכות טיפול ולהיות מחוברות למטפלת בארץ, או למצוא בדרך הזום, או למצוא מטפלת במקום החדש. זאת אומרת, אני לא אגיד לייצב את עצמך, ברור שעכשיו אני עם הכובע של הפעילות הגופנית, ואני אגיד זה כל מה שאתה צריכה, את לא צריכה עוד כלום. זה שקר, צריך הכל. ותזונה זה גם נושא מאוד חשוב, שאני חצי נמנעת מלדבר עליו, כי זה נושא שלם בפני עצמו, ועוד אין לי הכשרה בנושא, אבל אני יודעת שזה גם חשוב, ומי שצריכה עזרה או כלים או כל הדברים האלה, אז למצוא את העזרה בתחום הזה. זה גם משמעותי. ופעילות גופנית מבחינתי היא שווה, גם בלי קשר לדברים האלה, והיא משהו מאוד מאוד בסיסי, היא משפרת את כל המדדים האפשריים, גם ברמת ההרגשה האישית וגם ברמת הבריאות.
וכן, אז באמת למצוא מקום קרוב ונוח, יש כזה דבר למי שעושה רילוקיישן, תכירו, יש כזה אפליקציה שנקראת קלאספס, למשך שבועיים חינם אפשר להיכנס כמעט לכל מקום, יש מגבלה, אבל אתן לא, מי שמשוגעת ועושה כושר כל יום בלי הפסקה, תגמור אותה, אתן לא תגמרו אותה. קלאספס בחינם לשבועיים, אפשר להגיע לכל מקום, לנסות, לראות למה אתן מתחברות, ופה שוב אני אחזור למחקרים, מחקרים אומרים, אם את גרה יותר מ7 דקות מהחדר כושר, הסיכוי שאת תתמידי באימונים הוא מאוד נמוך, הוא אפסי. אז למצוא מקום קרוב, מאוד מאוד חשוב. היה לי מזל, היה המכון כושר הכי זול בעיר, היה מטר מהבית שאליו עברנו בהתחלה, וישר נרשמתי אליו והתאהבתי בו. אבל כן, אז הקרבה מאוד מאוד חשובה גם. וואו, מלא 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 טיפים את נותנת פה, וזה מדהים, וכאילו אני שומעת מה שאת אומרת, ועולה לי בראש כמו הפרסומת שהייתה פעם של בזמן לבלות נשאר לך, ודיברת על העיצוב העצמי שלך, ואנחנו בעצם גם נפגשנו בקורס אקסלרטור של תמרה, ב-The Walk, שזה עוד משהו שנשמע שעשית עבור עצמך. נכון. רוצה להגיד על זה כמה מילים? וואי, הקורס של תמרה, קורס רלוונטי לכל מי שרוצה להתפתח, ומגיעים אליו, כלומר, את רואה ישר, טוב, אני אגיד את האמת, אני אמרתי את זה גם לתמרה, אני אגיד את זה גם פה. למי שמפחדת מצמד המילים יקום מקביל, זה נורא הפחיד אותי, אני מאוד נמשכתי לתמרה ולתוכן שלה, והקשבתי לה בפודקאסטים והניוזלטר, אבל משהו ביקום מקביל היה לי רוחני מדי, אני לא שם, אני לא יודעת, אני לא... אז לקח לי זמן להתקרב לזה, אבל איך שהייתי בשיעור הראשון של האקסלרטור, נרגעתי, אני ראיתי נשים רציניות, מצליחות, משכילות, עם הישגים, אמרתי, אוקיי, זה לא איזה מעגל, לא יודעת מה, פעמוני, משהו כזה שמדמיינים כמו הקלישאות על פרדס חנה, נכון? כאילו כל מיני אנשים כזה לגמרי קצת קוקו כזה, אז לא, זה אנשים עם הישגים בעולם האמיתי, הן לא חיות ביקום מקביל ומנותק מהעולם, הן חיות בעולם שלנו, והן מגיעות להישגים בעולם שלנו. הנה בקורס שלנו, שתי נשים הוציאו ספר, כאילו בחודש הן קידמו את ההישג הזה, גם אנדי רוזן וגם ליאור בקשי התקדמו להוצאת ספר, ואני יודעת שתמרה ליוותה לאורך השנים במסלולים השונים של מלא נשים שהגיעו להישגים בעולם האמיתי, אז אני ממש ממליצה, זה, בזכות המטרה ששמתי לי בקורס, אני התחלתי להוציא תכנים באנגלית, לצבור עוקבים וצפיות בטיקטוק באנגלית, כי מתחשק לי ליצור גם נוכחות כאן בפני עצמי, ולא להישאר רק באזור הנוחות שלי של העברית. אז אני יכולה להגיד שכן, לא, לכל מי שניבלת כמוני מהצמד מילים יקום מקביל, אני מבינה, ועדיין אני אומרת, זה שווה את הקפיצה. לגמרי, אני מאוד מאוד מסכימה איתך, אני מיד אחרי האקסלרטור קפצתי ליקום מקביל, וזה היה חיבור ככה שעשה איזה מכפיל כוח ומרץ, וזה באמת היה הגישה והשיטה המדעית של תמרה מאוד מעניינת, מסקרנת וגם עובדת, לגמרי, יש הרבה הוכחות לזה. מיכל, יש לך משהו לסיום שעוד היית רוצה להגיד? שחשוב לך עוד להגיד? וואי, אני יודעת, אני באתי באנרגיה מאוד כזאת נמרצת, והנה תראו מה עשיתי ומה הצלחתי וכל הפעולות שעשיתי. אני רוצה להגיד, אני לא אמרתי את זה קודם וזה מאוד מאוד חשוב לי לומר, אני לא התמדתי באימונים, או נרשמתי לחדרי כושר, נרשמתי לסטודיו C שהיה בעבר ועשיתי את כל הדברים האלה עשרות פעמים רבות, הכסף יצא ממני, אבל להתמיד באימונים זה משהו שאני לא עשיתי מעולם עד גיל 32. ההתמחות שלי ששואלים כאילו בקורס עם מי את רוצה לעבוד, אני מבחינתי, החלום שלי הוא לעבוד עם נשים בנות 40 פלוס, ועדיף כאלה שאולי לא התאמנו תקופה, או עד היום אף פעם לא התמידו, ולהגיד שהבעיה היא לא בהן, הבעיה היא קודם כל בשיטה, אגב, לחזור רגע לתזונה. אחד המרצים שלנו, בן אדם מאוד מאוד בכיר בעולמות הכושר פה בארצות הברית, נהיה על חדרי כושר מאוד מאוד מצליחים, וגם חוקר של הנושא. הוא אמר, הסיבה מספר אחת שאנשים פונים לכושר היא בשביל לרדת במשקל. וזה חרטוט. זאת אומרת, אם את רוצה לרדת במשקל, להתחיל מכושר, זה לא האסטרטגיה הנכונה. אסור לי להגיד את זה, נכון? כי זה הפיתוי, זה מה שמושך אנשים. אבל אז הם מתאכזבים, כי הם אומרים,
אני מתאמן קשה, אני עדיין צריך להקפיד על הדיאטה שלי, מה זה, דפקתם אותי, עבדתם עליי. וככה עבדו עליי גם, כאילו, לא עליי אישית, אלא על כולנו, אני מרגישה לאורך שנים, וקשה להתמיד ככה. ברגע עם שבאים מסת לכושר, שריר אז גם משמינים אולי, כאילו עולים במשקל לפעמים. נכון מאוד, נכון מאוד, אני מסכימה לחלוטין. אני חושבת שברגע שבאים ואומרים, אוקיי, כושר זה חשוב, no matter what, אני צריכה את זה בשביל עצמי, בשביל להיות מסוגלת להרים את הילדים שלי, להרים את הנכדים שלי, להוציא את הכביסה מהמייבש ולהעביר אותה, ועוד אינסוף דברים. ברגע שאת מבינה שזה חשוב, no matter what, וזה לא קשור לנושא של התזונה והירידה במשקל בהכרח, ואפשר להתמיד אני חושבת, ולהבין זה כמו פנסיה, זה כמו ההפקדות לקרן הפנסיה שנעשות, אז זה הפנסיה שלנו, השרירים, לאורך השנים אנחנו מאבדים מסת שריר, ובשיעור מטורף, 40, 50 כל הזמן האחוז עולה, ואז פתאום לא מצליחים לעשות דברים מאוד מאוד פשוטים. והפנסיה שלנו היא לבנות את השריר עכשיו, לא בשביל הנראות, לא בשביל, כלומר זה סבבה מי שרוצה לבוא בשביל הנראות, אבל פשוט בשבילנו, בשביל להיות מסוגלות לעשות את הפעולות הבסיסיות. אז אני רוצה להגיד לכל מי שרוצה שזה מגיע לה, שאם עד עכשיו הרגשת שאת לא בסדר, שזה אשמתך, זה לא אשמתך, אני מרגישה שדפקו אותנו בכל השיווק שעשו לכושר ממקום לא נכון. אז אולי פנסיה זה מאוד לא סקסי לתייג ככה את הכושר, אבל להבין שאין, את צריכה לעשות את זה. עכשיו, תמצאי את הדרך שלך, אם יש לך מכון קרוב לבית, זו ההמלצה הראשונה שלי ללכת אליו. אם את רוצה פוש, את רוצה לדבר על זה, דברי איתי, אני ממש ממש אשמח, אני הכי אוהבת לדבר על זה ולשמוע אנשים שבעקבות שיחות איתי והתייעצויות איתי התחילו לעשות משהו, לא משנה אם זה בעבר לשווק את העסק שלהם, או ללכת לחדר הכושר, או אפילו לקחת מאמנת פרטית, מדהים. לאו דווקא אותי, אם מישהי פה בבוסטון ומחפשת מאמנת אישית, אז בקרוב אני מקווה, בקרוב אני אוכל להתחיל לאמן בצורה מסודרת כחוק. אבל אני מניחה ש90% ממי שמאזינות לא בבוסטון, וזה לא המטרה שלי. המטרה שלי באמת לא לגייס כרגע מתאמנות, אלא לעודד את כל מי שצריכה, לתת לה את הפוש, כי אני יודעת כמה פושים אני הייתי צריכה בדרך להתחיל, הייתי צריכה הרבה בעיטות בתחת, אז באמת כאילו, אל תחכי לשום דבר, זהו, אני לא אהיה בוטה ברמת הבעיטה, אבל זה חשוב, לפעמים יש כאלה שצריכות כמוני לחכות לבעיטה, אני קיבלתי מפיזיותרפיסט, יש כאלה שמקבלות מרופא, מפציעה חס וחלילה, אז אל תחכו לבעיטה, אני מקווה שמה שאמרתי עכשיו היה מספיק בועט, זהו. מעולה, ונראה לי שהדבר הבא זה באמת שאני עולה על בגדי ספורט והולכת לחדר כושר שמרוחק עד 7 דקות מביתי. ממש עשית לי חשק, שזה תודה. לא משהו שיכול לקרות. זאת המטרה. אבל כן, אני עוד רגע אצא בדרך לשם. המון המון תודה לך, מיכל, נהניתי מאוד לשוחח איתך. תודה יעל, תמרה, רחל, על ההזדמנות והאפשרות, וחכות לחרוז הבא. תודה רבה, תענוג. תודה.